רגע לפני שאנחנו מחלקים את הפרסים, אני רוצה לעניין אתכם בשני סוסים שעומדים כאן היום למחירה. הסוס הראשון הוא בי פרשיאל אולינה, שרוכב עליו יוסי אוחנה בחולצה שחורה, הסוס הראשון שנכנס אל הזירה. מקום שני בפיצ'וריטי 2010 עם 138 נקודות במצטבר. הסוס השני שעומד לרכיבה של עידו רוניס נכנס שלישי בחולצה משובצת, YS קצ'ינה פיק, גם הוא עם 138, מקום שני בפיצ'וריטי 2010. מסמן לי שלא? לא. למה לא לוותר? סוס טוב. אל תוותר עליו, תשמור לך אותו. הסוס של יוסי עומד למחירה. אתם מוזמנים להציע, להיפגש עם יוסי, לשאול, לברר מה שהוא יודע לעשות, כבר ראיתם. גבירותיי ורבותיי, היא מכבדת אותנו בחלוקת הפרסים, הגברת עדי יפה, מזכירת הענף. מגיע, עושה עבודה קשה מאוד ביום ובלילה. פיצ'וריטי 2010, חלוקת הפרסים, אנחנו מתחילים. דמו, סוכנות ביטוח נותנים לנו חסות ו$2,000 פרס כספי מוסף, פיצ'וריטי 2010. במקום השני מדורגים שניהם עם 138 נקודות. מעובד נען על YS קצ'ינה פיק, עידו רוניס. עידו יוצא כאן היום עם 2,516 שקלים. יחד עם עידו במקום השני, 138 נקודות בסיום. מגיע מכללת חניאל, בי פרשיאל אולינה, יוסי אוחנה. יוסי יוצא מכאן עם 2,516 שקלים. ידע ברבותיי, פיצ'וריטי 2010, ואנחנו נזכור את זה להרבה שנים קדימה. במקום הראשון, הוא יוצא מכאן היום עם 4,117 שקלים, 4 שקי תבן של חברת סוסים בטבע, קצת פוד אספסת של גלעד עוזר, מגיע מעובד רמת יוחנן, רוכב הליל מרשל רסקל של מורדן, גבירותיי ורבותיי, ליאור